אנחנו רוצים לבקש מהרב ברגיל גם כן, שהוא אחד מהדיינים החשובים והתמכין דאורייתא של הישיבה הקדושה, גם להגיד כמה מילים, בכבוד. ברשות רבי דוד, הקהל הקדוש, אני אגיד כמה מילים. יש פה רבנים מאוד מאוד חשובים ויש בינינו אהבה גדולה מאוד. דבר מיוחד, אהבה בין הרבנים ובתוך הצוות זה דבר מיוחד שלא תראו אותו בהרבה מקומות. יש פה רבי יוסי שמנהל את הישיבה בצורה חכמה ושמחה, את רב בית הכנסת, הרב וייסגן והרב דורי, וכולם פה נותנים פה מאוד קדושה מיוחדת בתוך הישיבה המיוחדת הזו. ראש הכולל שנמצא פה, קהל קדוש נכבד, הרב משה כהן, אנחנו יודעים מסיפור של רבי דוד שפטירת הרב כדורי היה אור גדול, אור מיוחד. כך הרב מספר שביום הפטירה של הרב היה אור מיוחד שראו על הרב, והדבר הזה מוסבר על פי אור החיים הקדוש. הוא מסביר מה זה ויקרבו ימי ישראל למות. הרי מה זה הימים שקרבו למות? אלא מסביר אור החיים הקדוש שיעקב אבינו הוא ראה את הימים שלו באים לקראתו כאשר הוא בא להיפרד מן העולם. מה הפשט? הנקודה היא שכל אדם מקבל מספר ניצוצות שזה בעצם ימי החיים שלו. כל יום ויום הוא ניצוץ מהנשמה. כאשר השם ברא את העולם, בהתחלה אנשים קיבלו 900 שנה, 800 שנה, 700 שנה, אבל לא ניצלו אותם. זה כמו מלך שנתן אנשים אבנים יקרות, לשמור עליהם, לנטש אותם. אחרי הרבה זמן בא המלך לשאול מי שומר על האבנים שלי? הוא רואה אנשים בודדים שמרו על האבנים האלה. השאר בזבזו אותם, לא שמרו עליהם, לכלכו אותם, תנפו אותם. לכן מה עשה הקדוש ברוך הוא? הקטין את ימי האדם ל-120 שנה. כדי שאנשים ידעו, יש להם מספר ניצוצות שישמרו עליהם. והנה הוא מסביר אור החיים הקדוש, יעקב אבינו שהוא היה אדם קדוש, כל יום ויום בחייו הוא ניצל אותו והעלה אותו. מה עושה השינה? כאשר האדם ישן, אותו ניצוץ של היום שהוא בו הוא חי עולה למעלה. כאשר הוא בא להיפטר מן העולם, כל אותם ימים מצטרפים ועולים איתו יחד עם הנשמה שלו למעלה לשמיים. עכשיו מה שמיוחד, יש לנו יום שנקרא יום הכיפורים. זה גם אם האדם חלילה בזבז את השנה או חלילה לא ניצל כל יום ויום, אז יש יום מיוחד בשנה שבו האדם יכול לתקן את הימים, להשלים אותם, שגם יהיו שלמים עד 120 שנה. והנה יעקב אבינו שהוא היה שלם בחייו, לכן כתוב ויקרבו ימי ישראל למות. כל הימים שיעקב אבינו שהוא שלמים ומלאים בקדושה, אותם ניצוצות הם קרבו אל יעקב אבינו ועלו איתו יחד לשמיים. ברור לי שהרב יצחק כדורי, זכותו גדלנו, שהוא בא להיפטר מן העולם, שחי 120 שנה אם לא יותר, כל ימיו היו ימים שלמים וקדושים. אותם ניצוצות של הימים באו והצטרפו איתו ועלו איתו לשמיים. וזה לא פשוט שאדם מקבל כל כך הרבה חיים. רק נשמות גדולות מסוגלות לקבל כל כך הרבה ניצוצות, לתקן אותם, ויותר מזה יש מושג בקבלה שנקרא נשמה גדולה ששומרת ומלאה את הנשמות איתה ביחד. צדיקים מיוחדים מסוגלים לתקן גם את אחרים, לתת להם מלבוש. יש נשמות שנקראות נשמות ערומות, כמו שהסביר הרב מתל אביב לפני כן, נקרא מלבוש, חשמל. לנשמה יש את הלבוש שלה, זה השלמות שלה. ישנן נשמות מסכנות ערומות. יש צדיק מיוחד שמסוגל להלביש אותם, לתקן אותם, להעלות אותם. ודאי זה הרב כדורי שראינו את מה שעשה בחייו, ותיקן הרבה נשמות ולא אותם איתו. אז יהי רצון שזכותו תגן עלינו וכל הקהל הקדוש שהגיע לפה, נזכה שהישיבה הזאת תגדיל תורה ולאדירה, ורבי דוד כדורי שימשיך להנהיג את הישיבה בהצלחה לאורך ימים ושנים, אמן.